ברוכים הבאים, ערב טוב לכולם. אנחנו הולכים לדבר על כלכלה בימי קורונה, על המשבר הכלכלי הקשה שאנחנו חווים עכשיו, עובר עלינו. שהשאלה שחוזרים ושואלים אותי, עידית, אנחנו מדברים פה על עוד משבר, ככל המשברים, כזה שכבר ראינו פעם אחת ב-2001-2003, עם התנפצות בועת ההייטק והאינתיפאדה השנייה, כזה שכבר ראינו ב-2008 עם משבר הסאב-פריים, או שאנחנו מדברים פה על משבר כל המשברים, אנחנו מדברים על משבר שכמו לא ראינו. ועל השאלה הזאת ננסה לענות בשעה הקרובה. לא פשוט לענות על השאלה מה עוצמת המשבר, לא פשוט, כי אנחנו חווים כרגע רמה מאוד מאוד גדולה של אי-וודאות. אי-וודאות שתלויה כמובן במשבר הבריאותי. המשבר הכלכלי הוא מושפע באופן ישיר ותלוי במשבר הבריאותי, כאשר השאלה על המשבר הבריאותי היא כמובן כמה קשה יהיה המשבר וכמה ארוך הוא יהיה, כמה זמן הוא ייקח. ככל שהוא ייקח יותר זמן ויהיה יותר קשה, אז ודאי שגם המשבר הכלכלי יהיה הרבה יותר קשה. ואנחנו רואים כבר בשלושה שבועות האחרונים את ההידרדרות בטרמינולוגיה. אם התחלנו בהאטה כלכלית בתחילת מרץ, ובשבוע השני כבר עברנו לאיזשהו מיתון, אז אחר כך זה כבר משבר וקריסה, וכבר שמעתי גם קריסה טוטלית, והיום כבר אומרים אסון, בחדשות כבר דיברו על אסון כלכלי. אני תוהה מה הביטוי הבא ולאיזה עוצמה, עוצמה שלילית, אנחנו עוד יכולים לעבור בצורה שאנחנו מתייחסים למשבר הזה. כשבתוך אי-הוודאות לגבי עוצמת המשבר הבריאותי והעוצמה של המשבר הכלכלי, אנחנו בעצם, יש לנו תת דילמה או החלטה מאוד מאוד קשה שצריך לקחת, או יותר מדויק קובעי המדיניות צריכים לקחת, שאומרת אוקיי, מצד אחד יש לנו את המצב הבריאותי, ואולי אנחנו רוצים לסגור את כולם בבית, ולא לתת לאף אחד להסתובב, וכמובן שיהיה לזה השפעה כלכלית שלילית, זאת אומרת, בטרייד אוף בין הבריאות שלנו ובין לסגור את המשק ולעצור את הכלכלה, איפה נקודת האיזון הנכונה, שזה לא כל כך פשוט, כי גם אם נחליט שאנחנו שמים את כל יהבנו על בריאות, אז אם נשאיר אנשים בבית והם לא יתפרנסו ולא יהיה להם כסף לקנות אוכל, אז ודאי זה גם ישפיע על רמת הבריאות. זאת אומרת, זה לא זה מול זה, זה מערכת שהיא הרבה יותר מורכבת, כאשר אחד משפיע על השני, הרמה הכלכלית משפיעה על הרמה הבריאותית וחוזר חלילה. בקיצור, בלגן אחד גדול, קשה מאוד לקבל החלטה, בעיקר בתנאים של אי-וודאות. עד כמה לא ידענו מה קורה ועד כמה המשבר הזה הפתיע אותנו, אפשר לראות מהתחזיות שהיו. שימו לב, בסוף 2019, תחילת 2020, התחזיות היו לקצב צמיחה של התוצר. תוצר זה אוסף הסחורות והשירותים שמייצרים במשק במהלך שנה. התחזיות היו על סדר גודל של 3% צמיחה. כשהתוצר גדל, אנחנו צומחים. אני רק אגיד שב-2019 כבר הייתה ירידה קטנה תחזיות, ירדנו מ-3.6% צמיחה, כמו שאתם רואים, ל-2.9, ומה שהטריד אותנו אז, זה דברים שהיום נראים לנו, לא מדברים עליהם, אבל הטרידה אותנו מלחמת הסחר, בעיקר בין ארצות הברית לסין, הטריד אותנו הנפילה במחירי הנפט, בגלל איזשהו התפרקות של קרטל אופק, או אופק פלוס, פלוס כל המדינות נוספות, ותחרות מחירים, הטריד אותנו הברקזיט של בריטניה. בקיצור, ראינו כבר כבר במהלך 2019 איזושהי ירידה בקצב הגידול של התוצר, אבל עוד פעם, סגרנו את שנת 2019 עם תחזית של
2.9% גידול בתוצר. טרום קורונה. ואז הקורונה כבר כמעט אצלנו, היא כבר משתוללת בסין. כבר ברור שיש פה, הולך להיות משהו. משרד האוצר מוציא סקר תחזיות של 3%. והוא אומר, תשימו לב לתאריך, לפני חודש, הוא אומר, בנושא נגיף הקורונה, סבורים המומחים כי בתרחיש המרכזי אין צפי לשינוי דרמטי. חודש. בנק ישראל, שלא נגיד זה רק משרד האוצר, בנק ישראל מוציא ב-24 לשני, השפעה מוגבלת של נגיף הקורונה. אנחנו לא ראינו את זה בא אלינו בכלל. ועכשיו תראו מה קורה. משבוע לשבוע, שבוע אחר, בעשרה ימים, או קצת יותר, מורידים את התחזית ל-2% צמיחה. מי? אני הבאתי רק תחזיות של בנק ישראל ומשרד האוצר. 14, שפחות משבוע עובר, יורד לאחוז אחד. ב-16 לשלישי, 0% צמיחה. ולפני כמה ימים, אם אני לא טועה ביום חמישי האחרון, בוועדת הכספים, מנכ"ל משרד האוצר כבר זרק מינוס 2% צמיחה. זה משהו שלא ראינו. או יותר מדויק, אם אני אצייר בדיוק, את זה לא ראינו. כזאת ירידה בקצב הצמיחה, בתקופה כל כך קצרה, ולא רק זה, ירידה לקצב שלילי לא היה בהיסטוריה של מדינת ישראל, לא היה בכלל בהיסטוריה של איזושהי מדינה במאה השנים האחרונות. אני רק אגיד, ישראל גם במשבר הסאב-פריים לא הגיע לקצב צמיחה, במשבר הסאב-פריים ירדה ל1.5%, 1.5% צמיחה. בשיא האינתיפאדה השנייה היינו על 0% צמיחה. תחזית שלילית של ירידה בצמיחה, זה משהו שלא ראינו, וממה שאני אוספת ככה ידיעות, אז גם ב-OECD התחזיות ככה נעות בין 0 ל-2.5, כשארצות הברית הודיעה כבר על ירידה של 50% בתוצר ברביע השני, עכשיו תגידו מה זה רגע, מאיפה באה 50? אז זה הגיוני, כי ברביע אחד יורד, ואז ברביע אחריו, וחוזרים לפעילות, הכל עולה. אז בסך הכל אנחנו אולי נחזור, במהלך כל השנה אולי נצמח בקצב של 0%. 30% הבטלה, ישראל כרגע מדברים על התקופה של הקורונה, פגיעה ישירה של בין 7% ל-17% בפעילות, ובמהלך כל השנה, זאת אומרת לא ברביע השני, במהלך כל השנה, ירידה של 2% הפעילות. אם אני חוזרת להרצאה, האם זה משבר ככל המשברים? לא. זה איך אומרים, משאיר אותנו אלם, אלם טוטלי. אנחנו, איך אומרים, משפשפים את העיניים ואומרים, אנחנו לא מאמינים לנתונים האלה שאנחנו רואים. אנחנו לא מאמינים לנתונים שתוך חודש אנחנו עוברים את מיליון מובטלים בשיעור אבטלה שהיה בין הנמוכים ב-OECD, 4% קופץ לנו למעל 20%. זה משהו שלא ראינו. ואני מקווה שגם לא נראה, אבל כאילו עדיין מדהים. מאיפה הכל התחיל? אז הכל התחיל בסין. סין פתאום, נעשתה נורא חשובה, יש כאן גרף שלוקח שתי מגפות, זה מגפת הסארס ב-2003 וזה מגפת הקורונה. וממגפה למגפה הכוח של סין התחזק, היום היא הכלכלה השנייה בגודלה בעולם, היא 16% בתוצר העולמי, היא 11% במסחר, בסחר העולמי, ברור שפגיעה בסין יש לו השפעה על כל המדינות, על הכלכלות, על כל הכלכלות בעולם. אז זוכרים, דיברנו שהמשבר היה פה בסין, מה שדיברו זה על אולי האטה, השפעה קלה, שאולי תגיע אלינו דרך הסחר, ירידה קצת בסחר. סין כבר לא הבעיה, ירדה כאילו מהמשקפת, אנחנו כבר לא מסתכלים על סין, למה? כי הנה זה קצב הנדבקים בסין והוא השתתח
לגמרי, ועכשיו הוא כבר יורד, ובכל המשתנים רואים, הנה כאן זה יש תנועה, כלי תחבורה, רואים עלייה כבר, ואפילו מדד המניות, מדד שנחאי בסין, ירד מתחילת השנה רק ב10%. זאת אומרת, בישראל הוא ירד נכון להיום 23%, במרבית ה-OECD בין 20-25%. הסין שהתחילה את כל הסיפור הזה בעצם נשארה מאחור, אבל על מה כן מדברים על סין? מה כן מטריד עכשיו את הסינים ואותנו? יש גל של פשיטות רגל של עסקים. זה מה שאנחנו חוזים. יצאו מהמשבר, אבל התקופה הזאת של החודש וחצי שהם לא יצאו מהבית, גרמה בעיקר לעסקים קטנים ובינוניים לפשוט את הרגל, וזה רק מתחיל וזה גל, ואז אומרים, רגע, הם מצביעים בעצם על המקום שאולי אנחנו הולכים מעבר להשפעה שלהם, זה מרים דגל אדום לגבי הגל השני, לאן אנחנו נלך כאשר אנחנו נצא מהמשבר. אבל בואו נעזוב את סין, ונעבור בכלל לדבר על המשבר הזה. מה אנחנו יכולים להגיד? מה הדברים המשפיעים עליו, החשובים בו, כן? הנה, עכשיו אני אשים, יש לי שקף עם המון המון אינפורמציה, שמתי את עצמי למעלה, קטנה ולמעלה. המשבר הזה מתחיל בעצם ממשבר בריאותי, שעובר להיות משבר ריאלי. משבר ריאלי בכלכלה אומר משבר של פעילות, לא מייצרים, לא הולכים לעבודה, יש מובטלים, לא עושים קניות, לא מבזבזים, לא מרחיבים את הפירמה או את העסק, לא משקיעים, זה משבר ריאלי. והמשבר הריאלי הזה הופך להיות משבר פיננסי, שאומר רגע, החסכונות שלי יורדים, יש לי סכנה אולי להתערערות תיק הנכסים, אולי חברות פיננסיות פחות יציבות, וזה לא נגמר ככה רק בנתיב הזה, כי משבר פיננסי משפיע ומחזק את המשבר הריאלי, בגלל דבר שנקרא מחנק אשראי. אם יש חשש שאני לא אחזיר הלוואה, למה? כי אני יושבת בבית מובטלת, אז הבנק, כשאני אבוא אליו לבקש הלוואה, יגיד לי, לא, אני לא נותן לך. להפך, אני מעלה לך את הריבית, ואני רוצה יותר ערבויות. ואנחנו יודעים שכל הפעילות העסקית חיה על אשראי. פירמות צריכות אשראי, כדי לשלם משכורות, לשלם לספקים. ברגע שהבנקים סוגרים את הברזים, הם בעצם מעצימים את המשבר הריאלי. ואומרים לי, אוקיי, מסתכלים על זה, איך זה למשל לעומת משבר הסאפריים, שהיה אז ב-2008, כל הכותרות היו, העיתונים, הכותרות בעיתונים היו צבועים באדום, היה נראה לנו אז משבר מטורף, משבר הסאפריים בעצם היה רק פה, רק בין המשבר הריאלי למשבר הפיננסי, הוא בכלל התחיל מהמשבר הפיננסי, שוק המשכנתאות בארצות הברית, השוק הנחות של המשכנתאות בארצות הברית, עבר להיות משבר ריאלי, כי היה פגיעה בתיק הנכסים של הציבור, והיה מחנק אשראי, היה לנו משחק בין משבר הריאלי, משבר פיננסי, מחנק אשראי, בין שני החלקים האלה. אנחנו בסרט אחר לגמרי, אנחנו בסרט הרבה יותר קשה. אנחנו במשבר ריאלי, שהוא העיקר שמתחיל ממשבר בריאותי, שהתעצם על ידי המשבר הפיננסי. עוצמה אחרת לגמרי מהמשבר הקודם, ממשבר הסאפריים. ולא רק זה. זוכרים שאמרתי לכם שכבר לפני המשבר, היו דברים שבעצם הובילו להורדת התחזיות. חשבו שהתוצר לא יצמח כמו שחשבו בתחילת 2019. כל הגורמים האלה עכשיו מתעצמים. אז בואו נראה מה עוד ככה נכנס לנו לתוך המסיבה של המשבר. למשל, נפילה בתוצר והסחר העולמי, אם היה לי זמן, הייתי מראה לכם איך בסוף 2019 יש לנו צמיחה שלילית בסחר העולמי. ברקזיט אמרתי, מלחמת סחר, אי ודאות. על זה דיברנו בסוף 2019, תחשבו איזה נפילה יש עכשיו, כשמוסיפים לזה את משבר הקורונה. מחירי הנפט והגז, גם אחד הגורמים
לתחזיות עוד לפני, לנפילה בתחזיות עוד לפני המשבר הנוכחי. למה זה כל כך חשוב, תגידו? אנחנו, כיף לנו שאנחנו נפלו מחירי האנרגיה, אנחנו נשלם פחות על דלק, ובאמת עוד אותו הולך להיות ירידה חדה במחירי הדלק כנראה, אבל קודם כל מי נוסע עכשיו? אנחנו בבית, אז זה נחמד שמורידים לנו את מחירי הדלק, אבל אנחנו לא נוסעים, בסה. אבל מעבר לזה, אנרגיה זה שווקים גדולים שמעסיקים הרבה מאוד אנשים, ויש מדינות שלמות, למשל כמו רוסיה, שאנחנו לא רוצים משבר ברוסיה, שהתקציב שלה בנוי על הכנסות מנפט, ממחירות של הנפט. עכשיו, אם יש משבר ואם מחירי הנפט נופלים לנו ב-60%, אז מדינות נכנסות כאן לעוד משבר. זה עוד גורם שמעצם לנו את המשבר הריאלי. שלא לדבר על ארצות הברית בנושא הזה, שפיץ' שהייתה עכשיו הספקית הכי גדולה של אנרגיה בגלל פצלי הנפט, שנפילת המחירים בעצם ממוטטת שם את כל השוק, מעצימה את האבטלה, שוק ענק, שוק רגיש, שבעצם, איך אומרים, אולי הייתי צריכה לעשות את מוסיף למשבר הבריאותי. מה עוד יש לנו? קריסה של ענפי התיירות והתחבורה, אבל בעצם גם קריסה של כל יתר הענפים, שלא ברור איך נצא מזה, איך נתאושש, מה יהיה ביום אחרי, עליית מחירי תשומות, קשה להשיג היום תשומות וחומרי חומרי גלם, נעשה יותר מורכב, כל התחבורה, כל היבוא נעשה הרבה יותר מורכב. שוק הדיור, תקשיבו, איך מתפקד שוק הדיור כאשר יש בעיה עם עובדים, כאשר אין ועדות שאמורות לאשר את הקרקעות, הבירוקרטיה, שכל הבירוקרטיה שקשורה לשוק הדיור בעצם תקועה, ובינתיים, דרך אגב, הקבלנים, מה איתם? הם לקחו הלוואות, שוק הדיור חי על הלוואות. מי יפתור להם את הבעיה? האם נראה פה קריסה של קבלנים גדולים בענף הדיור שיחנקו מהאשראי? מה יקרה למחירים? יש לנו כאן בעצם שוק משני הצדדים. מצד אחד, ההיצע יורד לנו, מצד שני, לאנשים אין כסף. וככל שהמשבר הזה יהיה יותר ארוך, יהיה להם עוד פחות כסף. ואז מה יהיה עם הדירה שהם תכננו לקנות? הם ידחו אותה? ואז גם הביקוש ירד? מה יהיה יותר חזק? הירידה בהיצע או הירידה בביקוש? ואיך זה ישפיע על המחירים? שוק הדיור הוא תעלומה מאוד גדולה כרגע. יש כאלה שאומרים שנראה ירידה זמנית בגלל הירידה בביקושים, אף אחד אין לו מצב רוח כרגע לקנות דירה, וגם זה מאוד קשה, אבל אחר כך, בגלל עודפי הביקוש, אנחנו נרוץ קדימה. אני מקווה ש... זאת אומרת, אני לא מקווה שיעלו מאוד המחירים, אבל אני מקווה שהשוק הזה יצא ויתושש, אבל אם הוא יהיה במשבר הרבה זמן, עם מחנק האשראי, יכולות להיות פה קריסות מאוד מאוד גדולות. ומה עם משבר החובות? ראינו את זה במשבר הסאב-פריים. אנחנו, מה לימד אותנו קיינס? קיינס לימד אותנו, אחרי השפל הגדול של המאה הקודמת, אחרי שנות ה-20 של המאה הקודמת, הוא אמר, כדי לצאת ממשבר צריך לבזבז כסף, ולהוציא כסף, ועוד דקה אני אגיד את זה אפילו יותר חזק. אבל יש מדינות שאין להן כסף להוציא. קחו את איטליה, איטליה נמצאת בחובות מטורפים. בכלל, כל העולם כרגע בחובות מטורפים. החוב העולמי של המדינות גדל בעשור האחרון ב-50%. אז מראש היינו באיזשהו משבר חובות. אז אוקיי, ייגמר משבר הקורונה, נבזבז כסף כדי להוציא את הכסף. זאת אומרת, אני אומרת נבזבז, אני מדברת על קובעי המדיניות, על הממשלה, על בנקים מרכזיים, יבזבזו כסף, ואז מישהו יצטרך לשלם על זה. ואז האם נהיה כמו משבר הסאב-פריים, שאחרי שהיה שיא המשבר 2008-2009, היה תחושה שכבר יוצאים, הגיע 2011-2012, ואמרו, רגע, רגע, עכשיו הזמן לשלם, ואז כל העולם נכנס עוד פעם למשבר, בגלל מדינות כמו יוון, כמו ספרד, כמו פורטוגל, ועוד אחרות, שהודיעו, רגע, אולי קשה לנו לשלם. זאת אומרת, על כל מה שאנחנו עושים אחר כך, אנחנו נשלם יותר מאוחר, ואולי המשבר הזה יכול אפילו להיות יותר חזק, הוא יהיה משבר עולמי גדול, יותר חזק מהמשבר שאנחנו חווים היום.
זאת אומרת, אנחנו לא הולכים למשבר שבצורה של U, אנחנו משבר קורונה ויוצאים, אלא כמו משבר הסאב-פריים, W. יוצאים ואז נפלים עוד פעם בגלל משבר החובות. ואם הייתי נותנת את ההרצאה הזאת לפני שבוע, לא לפני שבוע, לפני חודש, אז הייתי מדברת על המשבר הפוליטי, מה המשמעות של העובדה שאנחנו כבר במערכת בחירות, היינו מערכת בחירות שלישית, שנכון להיום אין ממשלה, אנחנו ממשלת מעבר. ונכון להיום אנחנו על תקציב 2019. ותקציב 2019 לא מתאים לתקציב 2020. אין תקציב ל-2020, והוא היה צריך לגדול. היה צריך לגדול בעשרות מיליארדים, והוא לא גדל. אז מכתחילה אנחנו במדיניות בעצם מרסנת. חסר כסף בתקציב. ועכשיו הממשלה צריכה להוציא עוד יותר בגלל המשבר, אז איך היא עושה את זה? זו תמונה מאוד מבאסת כשמסתכלים עליה, לא רק להזמן הנוכחי, אלא גם בהסתכלות קדימה. ועכשיו נרחיב על, על התפקיד של קובעי המדיניות, ולא רק הממשלה. קובעי המדיניות אצלי זה שניים. זה, מצד אחד יש לנו את משרד האוצר, שבעצם אחראי על המדיניות התקציבית, מה שנקרא המדיניות הפיסקלית, אחרי על ההוצאות, על הבריאות, על עובדי המדינה, על דמי אבטלה, על המיסים, על לתת סובסידיות למשק, כל מה שקשור לתקציב המדינה. ומהצד השני יש לנו, או לא מהצד השני, כי הם אמורים לעבוד ביחד, הם עובדים ביחד, יש לנו את הבנק המרכזי, בנק ישראל, שהוא בעצם אחראי על המדיניות המוניטרית. וכרגע אנחנו בסכנה קשה. למה? היינו במצב טוב. אנחנו כנראה נגיע למצב טוב, כן? אבל באמצע יש לנו קריסה. עוד פעם למה? כי הממשלה שלחה אנשים לשבת בבית. הממשלה אסרה על העסקים להיפתח, זאת אומרת, היא אמרה לאנשים, אל תפתחו את העסקים שלכם. זה כאילו, הממשלה עצרה את הכל. עכשיו, החובה של קובעי המדיניות להגיד, רגע, רגע, אנחנו קודם כל נעזור לכם לגשר על התקופה הזאת, נעזור לכם שתצליחו להתרומם אחר כך למקום החדש. זאת אומרת, יש כאן תפקיד מאוד חשוב לקובעי המדיניות לגשר על תקופת המשבר. עכשיו, זה לא רק לגשר. אני חוזרת עוד פעם לקנץ, שאומר, אנחנו צריכים לגשר, אנחנו צריכים לדאוג שלא תטבעו לנו. שאנחנו צריכים להחזיק אתכם מעל המים, ושאחר כך, כשיגמר המשבר הבריאותי הזה, יהיה עם מי לדבר, להפעיל את המשק מחדש. אבל זה לא רק, אנחנו גם צריכים, לפי התיאוריה הכלכלית, לפי קנץ, לפי המכפלים הקנסיאנים, אנחנו צריכים לתת למשק הזה פוש, לתת לו דחיפה. מה שנקרא להגדיל ביקושים, כדי שהביקושים האלה יביאו לגידול נוסף בביקושים, במין תהליך של ספירלה. ממשלה תבזבז כסף, תיתן מזכורות, תעשה קניות, תעשה פרויקטים, הכסף הזה יזרום לאזרחים, ואז יהיה לאזרחים עצמם כסף לעשות קניות, להשקיע, וזה מין פעילות שתתניע את עצמה. אז עוד פעם, אז יש לנו בעצם כאן חובה כפולה, גם לדאוג למשק, לעסקים ולאזרחים שלא יתבעו בתקופת המשבר, וגם לתת דחיפה למשק כדי שיניע את עצמו מחדש, לתת את הסטארט, לתת את הדחיפה הראשונית. ובשביל זה צריך להוציא כסף. לא יעזור, צריך להוציא כסף. אז בואו נראה איך אנחנו מוציאים את הכסף, איך אנחנו עושים את המדיניות שצריך. אז כתבתי, הדרך להתמודד עם מדיניות מוניטרית, מוניטרית זה כספית, בנק ישראל, ופיסקלית, תקציבית, משרד האוצר, כרגע מסכן כחלון נפל עליו, לא רוצה להיות שם, כבר התפטר 7 פעמים, עדיין שם, ואנחנו רוצים מדיניות מרחיבה. אז מה עושים? נסתכל רגע על המוניטרית, אוקיי? מה עושים במוניטרית? מורידים ריבית. למה מורידים ריבית? כי אם הריבית נמוכה, אנחנו לא נחסוך, ואנחנו ניקח הלוואות. ואז
נגדיל השקעות, סקטור העסקי, ונגדיל צריכה, הציבור. אז אנחנו מורידים ריבית, וזה רק רשימה חלקית של מדינות שהורידו ריבית בזמן האחרון. אני כותבת בראשם ארצות הברית, כי זה היה די עזוי לשמוע מצד אחד את טראמפ אומר אין משבר, ומצד שני תוך שבועיים שתי הורדות ריבית במפתיע, 1.5% הורדה, צעד מאוד דרמטי, טלטל את השווקים, אבל העולם הוריד ריבית. ברוב העולם הריביות כרגע הם סביב האפס, אירופה, ב-ECB, באיחוד האירופי, בכלל הריבית שלילית. לא ברור כמה ההשפעה של הורדת הריבית הזאת, כמה היא אפקטיבית, כמה היא באמת תגרום לאנשים. מראש אנשים לא חסכו, מראש הריבית הייתה נמוכה. אבל יש פה משהו הרבה יותר קשה. למה אנחנו מורידים ריבית? כדי שאני אגיד, לא שווה לחסוך, אני הולכת לקניון לבזבז, בשביל זה מורידים לי את הריבית. אל תחסכי, לא, בואי, כנסי לאוברדרפט, רק תבזבזי אותם, למה? כי בתהליך הספירלי הזה, הבזבוזים שלי יניעו את בעל החנות גם לבזבז, הוא קיבל ממני כסף, קניתי בגדים, הוא קיבל ממני כסף, הוא הולך עם הכסף הזה למכולת, וככה המשק ינוע. אבל מה המשמעות של להוריד ריבית ולדחוף אותי לבזבז כששמים אותי בבית? שאומרים לי, את לא יכולה ללכת לקניות, שאומרים לפירמות, תסגרו, אתם לא יכולים להשפיע. זה כמו לשים גז על ניוטרל במקרה הזה. כמו הורדת ריבית, יש גם הרחבה כמותית. מה זה הרחבה כמותית? הכי טוב זה לתת דוגמה על גרינשפן, שהיה הנגיד האמריקאי בזמן משבר הסאפריים, שקראו לה הליקופטר. למה? כי אמרו, אם הוא היה יכול, הוא היה נוסע בהליקופטר מעל ניו יורק, וממתיר לאזרחים דולרים מהשמיים. אנחנו רוצים להרחיב את כמות הכסף. למה? עוד פעם, כדי שהציבור והפירמות יבזבזו וישקיעו וידחפו את הכלכלה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים פעילות בשוק המשני, בבורסה, קונים אגרות חוב של הממשלה, באים אליי, אומרים לי, תביא את האגרת חוב שלך, קחי כסף, לך תבזבזי, גם הריבית תרד באותה הזדמנות, וזה מה שעושים רוב המדינות. בואו נראה דוגמה, הפד הודיע שהוא יעשה הרחבה כמותית, זאת אומרת הוא יתערב ויתנה אגף ממשלתי ואגף קונצרני, אגף ללא כל הגבלה. וואו, זה הצהרה דרמטית. ה-ECB למשל הודיע על 120 מיליארד יורו הזרמה, גם סכום שאנחנו לא מכירים. אני עוד פעם, אני תוהה לעצמי, כל ההזרמות האלה והורדות ריבית, מה המשמעות שלהם כשאנחנו עוצרים את הפעילות בכוח? האם זה לא מיותר עכשיו לעשות אותה? אבל עושים אותה. עוד דבר שעובד במדיניות המוניטרית זה לתמוך באשראי. דיברנו על המחנק אשראי, דיברנו על זה שהבנקים המסחריים מפחדים לתת לציבור הלוואות, מפחדים לתת לעסקים הלוואות, אז כאן התפקיד של הבנק המרכזי, של בנק ישראל, לבוא ולתת הנחיות, כמו אתם יכולים להרחיב עכשיו את האשראי לענף הבנייה, אתם יכולים לדחות את התשלומים עבור משכנתאות, אתם יכולים להקל בערבויות, אני אתן ערבויות. זו הדרך לתמוך באשראי, ובאמת עושים את זה. בנק ישראל הודיע על הרחבה כמותית וקניית אג"ח ממשלתי בשוק ההון, 50 מיליארד שקל. דרך אגב, הפעם היחידה שהוא עשה את זה, את הקניית אג"ח ממשלתי, עוד פעם הזרמה, זה היה איזה חודש מרץ 2009, ומאז לא ראינו, עכשיו הוא חזר, עושה הרחבה כמותית, עושה תמיכה באשראי, מארגן את הבנקים להתנהל מרחוק. מה כרגע הוא עוד לא עושה? הוא עוד לא הוריד ריבית. ריבית בנק ישראל עומדת כיום על 0.25%, יכול להוריד אותה ל-0.1, יכול להוריד אותה ל-0. האם הצעד הזה הוא אפקטיבי? לא בטוח, אבל יש בו צעד הצהרתי. אני שואלת, האם יודיעו להורדת ריבית בשישי לרביעי? זה התאריך של הוועדה המוניטרית שאמורה להחליט על הריבית, או יעשו למשל כמו ארצות הברית, וכמו יתר המדינות יודיעו בלי שום קשר לתאריך שנקבע. בינתיים עוד לא עושים את זה, עוד יושבים ומחכים, ומה שאני אומרת, איזה מזל, אני הרבה זמן אמרתי, בשביל מה העלות הריבית אז בסוף
לפני שנתיים, העלו אותה ב-0.25, לפני שנתיים, לפני שנה, העלו אותה מ-0.1 ל-0.25, ואמרתי, צעד מיותר, עכשיו אני אומרת, איזה כיף שהעלו, יש למה לרדת. אבל הירידה הזאת היא כל כך מינורית, והיא כבר בתחום של מגבלת נזילות, כבר כולנו יושבים על, על כסף נזיל, אז לא ברור בכלל מה ההשפעה. אז יש מדיניות מוניטרית, היא פועלת, היא עובדת בהיקפים מאוד מאוד גדולים, וגם בישראל היא ממש לא מינורית והיא מאוד מאוד משמעותית. מה קורה עם המדיניות הפיסקלית שלנו, עם התחלתי עם העולם, עם המדיניות התקציבית? אז מה צריך לעשות? צריך להגדיל תקציבים, צריך לתמוך בתעשייה, צריך לתמוך במובטלים או בחלטים, צריך לתת שוב ערבויות לאשראי, כי זה גם הממשלה יכולה לעשות. עושים את זה בכל העולם. משבר חובות, משבר חובות, משבר חובות, כבר אמרתי, נכון? עוד פעם משבר חובות, שעוד יגיע בכלל מה שעושים, אבל כרגע לא חושבים רחוק, חושבים על הצרה שנפלה עלינו כרגע, ועושים את זה. ארצות הברית נותנת מענקים לאזרחים, תוספות לדמי אבטלה, קרן הלוואות, שורה ארוכה, נתתי רק דוגמה, הודיע על 2 טריליון דולר, וואו, 10% מהתוצר שלה, מביא את הגירעון שלה, אני לא יודעת, ואת החוב לטירוף, אבל, UK, פטור מארנונה, עזרה בשכר דירה, גרמניה עושה מה שנקרא מענקים לתעשייה, זאת אומרת, מי עסק שישמור את העובדים שלו ולא יוציא אותם לחלט, או לא יפטר אותם, יקבל מענק. תראו, זה אחוז מהתוצר, היא מוציאה על מדיניות פיסקלית, 18% מהתוצר. איטליה, מסכנה, נפל עליה גם למשבר הבריאותי המטורף הזה, והיא לא יכולה להוציא יותר מדי. היא בחובות גדולים, זאת אומרת, הנתון היחיד שראיתי זה 2%, אולי זה יותר, אני צריך להיכנס יותר לעומק, אבל ברור שהיא לא בהיקפים, לא של ארצות הברית, לא בריטניה ולא גרמניה. אני כתבתי את שלושתם בראש, כי זה מדינות שהודיעו שהצ'ק בדרך. חכו, כל אזרח מבוגר מקבל כסף, כל ילד, כל עסק, הצ'קים בדרך. היקפים של מדיניות פיסקלית שלא ראינו, לא בשפל הגדול, לא במשבר הסאפריים, הרבה יותר מכל מה שראינו. מה בישראל? אוקיי, שאלת השאלות, מה בישראל? אז אני מזכירה למי שלא זוכר, ואני לא חושבת שיש מישהו מבין המקשיבים לי שלא זוכר, שאנחנו נמצאים עדיין בממשלת מעבר. וואו, הייתי שמחה כבר להגיד בתקופה הזאת, סוף מרץ כבר יש ממשלה, אין ממשלה, אנחנו בממשלת מעבר. וכמו שאמרתי, לפי חוק יסוד משק ומדינה, זאת אומרת לא אמרתי לפי החוק, אבל אמרתי שלא ניתן להגדיל את התקציב מעבר לתקציב 2019. אז היכולת שלנו לשחק היא מאוד מאוד מוגבלת. עכשיו נכון שיש תקנות לשעת חירום. ונכון שהשתמשו פעם כבר בתקנות לשעת חירום האלה לעשות גם שינויים כלכליים דרמטיים. למשל, ב-1985 הכריזו על תקנות לשעת חירום והפכו את כל המשק, את כל הכלכלה, כן? השתמשו בתקנות לצורך כלכלי. כרגע, אבל לא רוצים לעשות את זה. רוצים להעביר את זה כמו שצריך, ועדת שרים, במשרד אוצר, תקציב, ועדת כספים, הצבעות בכנסת, כמו שצריך. אני שמעתי את ראש הממשלה מדבר בטלוויזיה, אני לא זוכרת, הוא מדבר הרי כל ערב, אז הוא דיבר באחד הערבים, יום, יומיים, שלושה, זה סדר הגודל שהוא דיבר, לפני יום, יומיים ושלושה, ושאלו אותו, למה אתה לא עושה יותר? והוא אמר, תקשיבו, אני צריך את ועדת הכספים. ואני הזדהיתי איתו, ואמרתי, נכון, נו, אז מה עם ממשלה? כאילו לא הגיע הזמן, ולו רק לעת הזו, שיהיה ממשלה, אני לא יכולה אפילו להעביר עד כמה אני מרגישה תקועה. לא אני, כולנו מרגישים תקועים, ולא עזבו אותי, זה בכלל לא קטע פוליטי, זה קטע כלכלי. אז מה כן עושים? אז קודם כל יצאו בהצהרה כזאת, יסופקו כל צורכי הבריאות, ונדמה לי שאתמול גם נתנו לזה כמה מיליארדים,
ועושים מה שאפשר לעשות, דוחים ופורסים מיסים, עושים שינויים בזכאות לדמי אבטלה, נותנים גם לאלה שבחל"ת והם לא מובטלים, נותנים מענקים לפנסיונרים, לעצמאים. אתמול, עכשיו יוצאת התוכנית בשעה הזאת, לדעתי הסכום הזה יגדל, ידברו על זה אולי חודש ראשון, ואחר כך ייתנו עוד יותר בחודש השני. קרן סיוע לעסקים קטנים, שזה בסך הכל הלוואות, זה לא שנותנים פה מענקים. נראה מעט, נראה מאוד מעט לעומת מה שעושים במדינות האחרות. גם מאוד מוגבל, זאת אומרת, מענק לפנסיונרים זה רק מי שמרוויח עד סכום מסוים, נדמה לי עד 4,000 שקל, והוא סכום קטן. מענק לעצמאים זה רק גם, חושבת שזה מה שהולך להיות, רק מי שמרוויח עד 20,000, זאת אומרת, משהו מאוד מאוד תחום, בטח לא משהו שיאשר לאנשים לנשום, או להשתמש בטרמינולוגיה שהשתמשתי מקודם, להחזיק את הראש מעל המים בתקופה הקשה הזאת. אז אני מסתכלת, אני אומרת, לא מספיק, לא מספיק, זוכרים את השקף הקודם, צריך להוציא כסף. זה ככה, ככה פמפמו לנו בתור כלכלנים שזה מה שצריך לעשות. ואת יודעים מה, ואז אני נזכרת שגם במשבר הסאפריים, ב-2008 הייתה שנת בחירות, וגם אז שיחקנו עם יד אחת קשורה מאחורי הגב, זאת אומרת, הייתה לנו את היד המוניטרית, את המדיניות המוניטרית שפעלה, והיד הפיסקלית, התקציבית, לקח זמן רק עד 2009, עד ששטייניץ שם התמנה לשר אוצר והעביר תקציב, ובדיעבד זה היה נהדר, אתם יודעים למה? כי עד שכבר היה אפשר להעלות את הגירעון, גילו שלא קצה קטר, המשבר לא היה כזה נורא, העלו את הגירעון ל6%, בפועל הוא היה 4% ומשהו, ולא נכנסנו לחובות והגירעונות האדירים שנכנסו בשאר המדינות, אז סך הכל זה היה לטובתנו. וקצת אני מרגישה דז'ה-וו עם הסיפור היום, אני רק מקווה שזה יפעל לטובה גם היום, אתם יודעים, שאוטוטו אנחנו כולנו יוצאים מהמשבר, ולא קצה קטה, אני נושא תפילה בוקר, צהריים וערב. מצד שני, ככל שהממשלה יותר מתעכבת בעזרה, ככל שלוקח יותר זמן להעביר את זה בכנסת, ככל שהכסף לא מגיע לאזרחים ולעסקים, המצב נעשה יותר רע, וההתאוששות תהיה יותר קשה, ויותר אנשים, יותר עסקים יפשטו את הרגל. במצב כזה הרי צריך להיכנס חזק, לשלוח לכולם את הגלגלי הצלה, כדי שהם לא יתבעו. וואו, לא מקנה עכשיו בקובעי המדיניות, דילמה קשה מאוד. אמרתי כבר את המילה אי-וודאות, אי-וודאות, אי-וודאות. למצוא את האיזון פה, לא פשוט. אני חושבת שהולכים להכריז היום על 80 מיליון, מיליארד שקל סיוע. נראה לי, זה מה שקראתי בתור הפרומו, אז אני מקווה שזה מה שיהיה. 80 מיליארד שקל על תוצר שהוא סדר גודל של 1.4 טריליון שקל, זה סדר גודל נדמה לי של 6%. אז אם נוציא את זה, כי אנחנו בינתיים רק בהבטחות, כן? ובינתיים לא ברור לי איך אפשר להוציא את זה בממשלת מעבר, אז זה לא מעט כסף. לפי התחזיות ששמעתי ממנכ"ל משרד האוצר בוועדת הכספים, הוא מדבר על עלייה של הגירעון לבין 7% במקרה הטוב, שהמשבר קצר והמשק פועל באופן חלקי, ל-15% גירעון. תשמעו, זה משבש את כל הגרפים, כן? אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 3% גירעון שאנחנו מסתובבים סביבו. 15% גירעון? לא היה דבר כזה. זה בלתי נקלט. מקווה מאוד שלא נגיע למספרים הקשים האלה. עוד דבר שמדברים עליו בהקשר של המדיניות, אומרים, רגע, יש פה חברות שקורסות, מה? תחשבו על אל על, וואו. כאילו, חברות ענק של אנרגיה, תחבורה, האם המדינה עכשיו נכנסת לסייע? האם המדינה שמה כסף? או שהיא עושה כמו שהיא עשתה במשבר הבנקים
ב-83, היא אומרת, אוקיי, אתם רוצים את העזרה שלי? אני מלאימה, משבר הבנקים ב-83, הולאמו כל הבנקים. אז אם אנחנו נראה בעקבות המשבר הזה ובעקבות התמיכה של הממשלה גם גל הלמות, אתם יודעים שזה נוגד את כל המדיניות הייתי אומרת של הליכוד, אבל זה... של כל המדיניות של ה-20 שנים האחרונות, אנחנו הולכים להפרטות ולא הלמות, האם פתאום נראה פה סיבוב פרסה ונחזור למדיניות של הלמות? האם מגיע לגופים שנכשלים כרגע וקורסים תמיכה ו... איך אומרים, שהממשלה תושיט להם יד, זה קיבל... הייתה הרבה ביקורת על זה במשבר הסאב-פריים, בעיקר בארצות הברית, שהממשל סייע לחברות בצורה מסיבית. וואו, קשה להחליט קשה לדעת לאן אנחנו הולכים פה. עד עכשיו דיברתי על המשבר הריאלי ועל המדיניות הפיסקלית והמוניטרית, ואם אני חוזרת להתחלה ושואלת וחוזרת לשאלה שפתחתי, האם אנחנו במשהו שלא ראינו, אז זה נראה שכן, בהיקפים האלה של משבר ריאלי, של עצירה טוטלית כזאת של המשק, לא ראינו. פה הבאתי גרף של המשבר הפיננסי, ומה שהבאתי זה את המניות, נכון להיום, מתחילת השנה, המניות נפלו ב-23%, כי זה כן ראינו, תקשיבו, משבר הסאב-פריים הם נפלו יותר, כן? ראינו קריסות של מניות, מה שאומרים כרגע, כל בתי ההשקעות וכל מי שרוצה שלא תיצאו מהשוק, חבר'ה, השוק תמיד מתקן את עצמו. זאת אומרת, נפילות כאלה, אחר כך אנחנו רואים תעליות, ואתם אף פעם לא יכולים לדעת מתי תיכנסו, ואם תיכנסו מאוחר מדי, תחמיצו את העלייה. נכון, זה המשפטים שנזרקים עכשיו בעיקר מאלה שרוצים שהשוק לא יקרוס עוד יותר. אבל זו שאלה, לא ראינו גם משבר ריאלי כזה, זאת אומרת, השאלה כרגע האם לקנות או למכור, זו שאלה קשה. יש תשובה שענה ברון רוטשילד ב-1871, צרפת שם הייתה עסוקה באחת מהמלחמות עקובות מדם שלה, ובאו אליו ושאלו, מה עם הבורסה, מה לעשות? אז הוא אמר, כשאדם זורם ברחובות, זה הזמן לקנות. כשיש נפילה וקריסה ומצב קשה, בואו תכנסו, תקנו נמוך, תמכרו גבוה. זה הזמן לקנות. אז יש מצד אחד את הדבר הזה, ואתה אומר, אולי האיץ צריך כבר להיכנס ולקנות כאן. אבל, ואני אומרת, חבר'ה, זה הכל אימור. את יודעים על מה אנחנו מאמרים? על כמה קשה וכמה ארוך יהיה המשבר הבריאותי, וכמה הוא ישפיע על המצב הכלכלי. אז האם אנחנו נראה כמו משבר הסאב-פריים, שאחרי שנה כבר השווקים יתאוששו, או שזה ייקח להם 10 שנים להתאושש? מישהו יכול לדעת כרגע? מישהו יכול לחתום על זה? אני לפחות לא יכולה. בכל אופן, מבחינת השווקים הפיננסיים, למרות הנפילות האלה, כרגע התחושה היא שכבר ראינו דברים כאלה, ואין איזושהי תחושה של קריסה, ואני מקווה שהיא לא תגיע, ככל שהמשבר הזה יעמיק עוד יותר. בואו נסיים את ההרצאה הזאת עם משהו חיובי, כי חייבים. המשפטים המוכרים, שכל משבר זו הזדמנות, ומכל משבר צריך לצמוח, ובטח ממשבר כל כך קשה, כמו המשבר שאנחנו חווים כרגע, ובעצם אנחנו בגיים צ'יינג'ר שישנה לנו הכל. ואספתי קצת דברים שבאמת המשבר הזה יכול לשנות לנו, כמו למשל שינוי בהרגלי הפנאי, הצריכה והעבודה. בעצם העובדה שאני יושבת כרגע בחדר העבודה שלי ומדברת אליכם, ואתם יושבים ומקדישים את שעות הפנאי שלכם להקשיב לי במחשב, זה כבר שינוי. אתם יודעים כמה קשה היה לשכנע מרצים לעבור ללמד באונליין? ובבת אחת כל המרצים עברו לאונליין. עכשיו לכו תחזירו אותם לאוניברסיטה, גמרנו, לא רואים אותם יותר. הם כולם יושבים בבית, חוקרים ומלמדים דרך המחשב. ותוך די כך גם משמינים והולכים למקרר ועוד כל... קיצור, שינוי דרמטי. בהרגלי הפנאי, הצריכה והעבודה של כולנו. צפוי גם שינוי
בבעלות על גז ונפט, ואני לא מדברת רק על הקונצרן, על דלק של תשובה, בכל העולם, משבר הנפט מביא לקריסה של קונצרנים, זה שוק ענק, זה שוק עם הרבה מאוד עובדים, ואולי זו הזדמנות. אני, אתם יודעים, זה נושא גדול בפני עצמו, אבל אולי גם זו הזדמנות, לעשות כאן שינוי בבעלות, לעשות את זה בצורה שהיא יותר שוויונית, יותר רואת האזרחים, הזדמנות שאפשר לנצל אותה, ואני לא ארחיב, עולם שלם בפני עצמו. שינוי בהרגלי החינוך, הבריאות, כל מי שהיה צריך משהו מקופת חולים ודיבר עם הרופא שלו בטלפון או דרך האפליקציה מבין על מה אני מדברת. שינוי במבנה המדינות והגושים. מה שיש פה זה את הגרף של הדולר שמתחזק. אז למה הוא מתחזק הדולר? זה של אלה שיגידו זה שינוי בתיקי הנכסים, זה משהו טכני. מכרו נכסים דולרים, קונים דולרים, בסדר, אבל זה הרבה מעבר לזה. בכל משבר הדולר רצים לעמוד בצל של מי שחזק ומי שגדול, ובכן רצים כרגע לעמוד בצל של ארצות הברית, שהיא עדיין המעצמה הכלכלית הגדולה בעולם, למרות הטירוף שהיא עוברת והגיהנום שהיא עוברת. אז האם נראה פה איזשהם שינויים בהרכב הכוחות, ארצות הברית, סין, האיחוד האירופי? שאלה נורא מעניינת, בדרך כלל מתחזק גם הזהב, הפעם הוא לא מתחזק, משהו משתנה. הזדמנויות עסקיות חדשות, שלא חשבנו, למה לא קנינו לפני חודש את החברת שליחיות, היום היינו יכולים להיות מיליונרים, למה לא השקענו בזום שאני מדברת איתו, כרגע, ולא ידענו להשקיע בהם, זאת אומרת, חברות אונליין, רשתות מזון, היגיינה, היגיינה, מה עובר לנו? אלפי אנשים קונים, המחירות של נייר טואלט עלו באלפי אחוזים, מחירות חומרי ניקוי, אלפי אחוזים, זה לא פסח, זה... אני לא יודעת מה אנחנו עושים עם כל הדברים האלה, אנשים יושבים בבית ומנקים. וכמובן, עוד דברים שעושים בבית, זה הבייבי בום, אחרי כל מלחמה, אחרי משבר קשה, יש בייבי בום, כי זה מנחם, ואנחנו בבית, ויש לנו זמן, אז למה לא? ואולי ככה זו הזדמנות להגיד, בואו, היינו, נפתח כולנו עסק לצורכי תינוקות, ונמכור אותו באונליין, ונחבר כאילו גם את הבייבי בום, ועוד שנה כולנו עשינו את זה, ניצלנו את ההזדמנות ששמה קורונה. אז ככה חייבים לסיים באופטימיות, שאנחנו מקווים שהמשבר הזה, קודם כל הבריאותי, הרבה הרבה בריאות, אמרתי לא מסיימת עם כלכלה, מסיימת עם בריאות, קודם כל שנהיה בריאים, ושהמשבר הזה יסתיים, ואז גם יסתיים המשבר הכלכלי, והמשק יחזור למקום הטוב שהוא היה לפני, כי הוא באמת היה במקום טוב. אז תודה לכולם, ולהתראות, לילה טוב.